שלום לכולם. אנחנו מתקרבים ליום ראש השנה. נתבונן בהדרכת חז"ל במשמעות היום הגדול הזה, יום ראש השנה, השלכותיו על כל השנה, וכיצד יהיה נכון לפנות, לבקש, להתפלל ביום הגדול הזה, באופן שהבקשות של כל אחד ואחת מאיתנו יתקבלו לטובה ולברכה. הרי כידוע, ביום ראש השנה ישנם שני עניינים שהם עומדים במהותו של היום. העניין אחד זוהי המלאכת השם. אנחנו מבקשים במהלך התפילה, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ בעיקרך. בהמשך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. אנחנו מכריזים על המלאכת השם. כל השנה אנחנו אומרים ברוך אתה השם האל הקדוש, ומראש השנה בכל עשרת הימים המלך הקדוש, המלך המשפט. כלומר, המלכות באה לידי ביטוי בעוצמה באותם הימים. ודבר שני שיש לנו בראש השנה, זהו יום שבו כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, והקדוש ברוך הוא קובע את גורלו של האדם לשנה הבאה. כלומר, מה יהיה המצב מבחינת פרנסה? אדם שמצפה לזוגיות, לשיפור בבריאות, ילודה, כל תחום בחיים שחשוב לנו, הכל נקבע ביום ראש השנה. כלומר, אם לפני שבוע או שבועיים אדם מסוים זכה בפרס הראשון בהגרלה מסוימת, או חלילה התבשר על מחלה מסוימת, כל זה נקבע ביום ראש השנה הקודם, אף על פי שהוא לא היה מודע לכך. הוא היה בביתו, יושב ומדבר רגיל, או בבית הכנסת, אבל הוא לא יודע מה באותה שעה בדיוק קובעים לו לכל השנה הבאה. מדוע שני העניינים האלה מתחברים יחד ביום הזה, ביום ראש השנה? כי ביום הזה נברא המין האנושי. חז"ל אומרים שביום שהאדם הראשון נברא, הרי זה היה יום שישי, בו התחילה הספירה של עם ישראל. אצל הנוצרים יש לוח שנה קצת מוזר. ולכאורה לוח שנה זה היסטוריה. אצל הנוצרים יש תיארוך שהוא לפני הספירה ויש לאחר הספירה. כלומר, הספירה התחילה באמצע ההיסטוריה. אצלנו בעם ישראל זה לא כך. הספירה שלנו התחילה משחר ההיסטוריה. מאז שאדם הראשון נברא, קם, התחיל את הספירה. אני בן יום, אני בן שבוע, בן חודש, בן שנה. הסתיימה שנה, התאריך התחלף. אנחנו כעת בשנה השנייה. מהאדם הראשון ועד היום, אנחנו כעת בשנת ה-תשע"ג, בראש השנה נעבור ל-ע"ד, כלומר 5773 מאז אדם הראשון. הימים שלפני כן כבר אמרו המקובלים שכל יום בבריאה הזמן זרם בצורה שונה מהיום, אז יום בבריאה זה לא יום שאנחנו מכירים. השמש והירח נבראו ביום הרביעי. אז מה זה ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, כשאין עדיין שמש וירח, אז מה זה ערב, בוקר? ברור מתוך התורה שכל יום בבריאה זה לא ערב ובוקר שאנחנו מכירים. המפרשים מסבירים שערב מלשון תערובת, בוקר מלשון ביקורת. כשמחשיך הכל מתערבב בעין. כשהיום מאיר הכל מבוקר, אתה רואה כל דבר במקום. כל שלב בבריאה זהו בעצם יום אחד. והכל התחיל מאי סדר שהפך להיות מסודר, נכנס לתוך הסדר. זה בעצם ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, יום שני, אבל הספירה מתחילה מאז אדם הראשון. התאריך מתחלף ביום ראש השנה. למה? כי ביום הזה נברא אדם הראשון. ביום שבו נברא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא דן את המין האנושי. בוא נבדוק מה קרה עם כל אחד בשנה האחרונה, מה עשה, מה לא עשה, במה הוא השתפר. במה צריכים לעורר אותו יותר להתבוננות. ואז קובע את גורלו ביום ראש השנה. אבל מלבד העניין הזה שבו הקדוש ברוך הוא דן את האדם ביום ראש השנה, ישנו היבט נוסף שהוא מרכזי הרבה יותר,
אבל שניהם כרוכים וקשורים יחד, זהו יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, יום ההכתרה. כל זמן שלא היו בני אדם בעולם, האם היה אפשר לכנות את האלוקים בשם מלך? מלך של מי? יש מלך בלי אזרחים? אז נכון, הוא היה, הווה ויהיה, אבל ההגדרה של מלך התחילה רק כאשר הוא ברא את אדם הראשון. ההגדרה של בורא עולם כמלך התחילה ביום הזה. דרכו של עולם, כל שנה ביום ההכתרה שהכתירו את המלך, כל העם מתאסף ומריע לכבוד המלך, ויש חצוצרות ושרים לכבודו, הכרזה שאנחנו ממשיכים להכיר בך כמלך, מכתירים אותך. אבל העניין הזה דורש הסבר. הקדוש ברוך הוא צריך בני אדם, הוא צריך אותנו שאנחנו נכתיר אותו ביום ראש השנה ונכריז אתה המלך. הרי הוא מרומם מכל הדברים האלה. הוא לא בן אדם שיש לו את הקטנוניות שיש אצלנו, אני רוצה להיות ראש ממשלה, רוצה להיות נשיא המדינה, אני רוצה תואר כזה. אין אצלו את הדברים האלה. והפלא היותר גדול הוא מה שמופיע כאן בגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל כך: אמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. כל מי שמכיר את סידור התפילה בראש השנה, יש לנו את שלושת הברכות הראשונות, שהן פחות או יותר כמו כל יום, רק במקום האל הקדוש אומרים המלך הקדוש, יש קטעים קצרים שמוסיפים שם. שלושת הברכות האחרונות, גם כן כמו כל יום, שזה בעצם פתיח גם בשבת, כל תפילה, שלושת הברכות הראשונות והאחרונות הן תמיד אותו דבר. מי שישים לב בסידור התפילה, הברכות הראשונות הן ברכות של שבח, הברכות האחרונות ברכות של הודאה, ובאמצע אנחנו מבקשים את כל מה שאנחנו רוצים. כמו אדם שנכנס לפני מלך, הוא לא מיד אומר לו, אדוני המלך, אני צריך א' ב' ג'. מתחיל לשבח את המלך, יש כללים של כללי הטקס דרך ארץ, אף על פי שהמלך לא צריך את השבחים שלו. עיקר פשוט, המלך צריך שהוא ישבח אותו, אבל יש דרך ארץ, נכנס, פותח בדברי שבח, עובר לבקש את מה שהוא צריך, מסיים בתודה, צועד לאחוריו, וכך הוא יוצא מלפני המלך, לא מסתובב ומפנה את הגב. גם בתפילת 18, שזו הפסגה של התפילה, כל המזמורים והללויות, כל מה שאומרים לפני זה רק הכנה. יש קריאת שמע, שזה עוד מצווה, אבל הפסגה זו היא תפילת 18. כל תפילה מתחילה בשלושת הברכות הראשונות, שהן ברכות השבח, האל הגדול, הגיבור והנורא, הוא לא צריך שנגיד לו את זה. אבל דרך ארץ, באים לפני המלך, מתחילים בדברי שבח. מחיה מתים אתה, אתה קדוש ושמך קדוש, ברוך אתה השם האל הקדוש, כך בכל יום מסיימים, עד כאן ברכות השבח. עכשיו מתחילים לבקש, אתה חונן לאדם דעת, אנחנו רוצים חוכמה, שלא נטעה, בכל מיני עניינים, בהחלטות. מבקשים אחר כך תשובה, סליחה, רפואה, פרנסה, גאולה, כל אלה סדר הברכות שאנחנו מברכים בתפילת 18. סיימנו את כל הבקשות, עוברים להודעה. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקנו. ברוך אתה השם, הטוב שמך ולך נאה להודות. בסוף, עושים שלוש פסיעות לאחור, אומרים את עושה שלום, שזה מצד הדרך ארץ שוב, וגם תמיד מתחילים ברגל שמאל, קודם לוקחים את רגל שמאל לאחור, אדם שנפרד לפני המלך הוא לא נפרד בהתלהבות. אז מתחיל בשמאל ברגל החלשה, ככה דרך, שלוש פסיעות לאחוריו, עקב בצד גודל, עושה שלום במרומיו, בתחילה לצד שמאל, שזה ימין המלך, אחר כך לצד ימין ואחר כך באמצע, וכך מסיים את העמידה. זה ביום יום. בראש השנה, לאחר שמסיימים את שלושת הברכות הראשונות וחותמים ברוך אתה השם המלך הקדוש במקום האל הקדוש, מתחילים בשלושת הנושאים שהוזכרו כאן. אמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. אומרים שם 10 פסוקים שעוסקים במלכות השם בעולם. מוסיפים דברי בקשה שרוצים שמלכותך תתגלה בכל העולם, כולם ידעו שאתה בורא עולם ולא יהיו כאלה שלא יודעים את זה עדיין, או עובדי עבודה זרה או שלא עובדים אף אחד, שידעו שאתה בורא עולם. וחותמים בברכה, ברוך אתה השם, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ויום הזיכרון. זו הברכה שחותמים את הקטע הראשון, שזה מלכויות. מה שאני אומר עכשיו זה בתפילת מוסף של ראש השנה. אחר כך זיכרונות, 10 פסוקים שמזכירים בהם כל מיני נושאים בתנך, שעלה זיכרון
האנושות לטובה לפני האלוקים. גם כאן חותמים בברכה ברוך אתה השם זוכר הברית, ואחר כך פסוקים של שופרות עם ברכה, ורצה השם עוברים אחר כך לשלושת הברכות האחרונות. זה בעצם מצד סדר התפילה, אבל הפלא הגדול הוא המשך דברי חז"ל בתלמוד. אמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. בשביל מה כל זה? אז הוא אומר למה. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה? בשופר. מה פירוש המילים האלה? אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. אתה בורא עולם. הוא צריך שאנחנו נמליך אותו עלינו? מה זה העניין הזה כדי שתמליכוני עליכם? הוא לא זקוק שום דבר, הוא לא צריך אותנו. אין לו גם שיקולים של כבוד וגדולה ותראו לי שאני חשוב. אבל באור הדברים, כאשר אנחנו ממליכים על עצמנו את הקדוש ברוך הוא, ההמלכה הזו מגדלת אותנו. נסביר את הדברים יותר. הרמח"ל כותב בדרך השם, שכאשר הקדוש ברוך הוא הכריז על עצמו כמלך העולם, הוא בעצם הקטין את עצמו. זה כאילו שאדם עם עוצמות מכניס את עצמו לנעל קטנה, שזה קטן עליו, אבל הוא עושה את זה בשביל האחרים. משל, למה הדבר דומה? הוא לא מביא את המשל הזה, ורק לסבר את האוזן. נניח שמדען עם שם בינלאומי, ברמה של איינשטיין, פרסי נובל, פרסים שונים, גאונות עצומה, תגליות, הוא רק אומר שהוא רוצה להגיע לאיזו אוניברסיטה, לשאת שם נאום, יהפכו את העולם רק כדי שהוא יבוא. כבוד גדול שהוא בא לתת שם איזו הרצאה באותה אוניברסיטה. ונניח שמינו אותו גם, בנוסף לכל המעלות האלה, מינו אותו לשר החינוך של ממשלת ארצות הברית. הוא ממונה עכשיו על אוניברסיטאות, בתי ספר, בעשרות מדינות, מדובר בסדר גודל אדיר. יום אחד מספרים לו שיש כיתה אחת, כיתה א' של ילדים מכוננים, אין מי שילמד אותם. הם פיקחים וחכמים, והמורות הרגילות לא מתאימות להם. שואלים אותו אם יש לו להמליץ על מישהו. להפתעת כולם הוא אומר, אני לוקח את זה עליי. אני בא ללמד, אני הופך להיות מורה בכיתה א'. כולם מופתעים, אבל הוא אומר שכן. הוא רציני, הולך מלמד אותם שנה שלמה יום-יום. כשהוא נכנס לכיתה, הילדים לא שמרו עליו, לא יודעים מי זה. לא יודעים שהוא שר החינוך של הממשלה, הוא לא יודעים שהוא חתן של פרסים כאלה גדולים, שהוא מדען בסדר גודל עולמי. אבל הם יודעים שהם מכוננים, לומדים בכיתה חשובה. בהפסקה הוא שומע ילד אחד אומר לחברו, אתה יודע למה המורה הזה בא ללמד אותנו? כי הוא רוצה שכולם ישבחו אותו, שיש לו את הזכות ללמד אותנו כילדים מכוננים. הוא שומע ומחייך. אני צריך את הילדים האלה כדי שאקבל איזה טיפת כבוד. מה זה עבורי? כל מה שבאתי לכאן, לטובתם, כדי לרומם אותם. והם חושבים שבאתי לכאן כדי לקבל איזה טיפת כבוד. הנמשל, כשהקדוש ברוך הוא הכריז על עצמו כמלך של האנושות, ברא בני אדם, לא בגלל שחסר לו משהו. הוא הקטין את עצמו, הוא הוריד את מעלתו ואומר לבני אדם, אני נותן את עצמי שתתחברו אליי, תרוויחו ממני. אתם תתרוממו לגדולה שלי על ידי שאלמד אתכם איך עושים את זה נכון. נניח שמזכיר המדינה האמריקאי נוחת בארץ. מיד התקשורת מדווחת ועושים מזה רעש גדול. לפני שהוא היה מזכיר המדינה, הוא היה אזרח רגיל. כשהוא הגיע לארץ זה עניין מישהו? לא עניין אף אחד. מה הפך אותו לכזה גדול שהתקשורת רועשת וראש הממשלה מתרגש מכל מילה שלו? כי הוא התחבר לנשיא ארצות הברית. ברגע שהוא נעשה מחובר לנשיא ארצות הברית, זה עצמו גידל אותו. כשאנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, זה עצמו מגדל אותנו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא בראש השנה, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, לא בגלל שאני צריך את זה, כי אני רוצה לרומם אתכם. אתם בתור נבראים, לא ברמה של אלוקים. אבל קיבלתם נשמה שאתם יכולים להיות כמוני, כך אומר לנו הקדוש ברוך הוא. הנשמה שלכם היא כל כך גבוהה, כל כך רוחנית, אמנם יש לנו גוף. אדם מצד אחד מלשון עפר מן האדמה, הכי ירוד, מצד שני מלשון הפסוק, אדמה לעליון. יכול להיות דומה לבורא עולם, יש לנו נשמה גבוהה עם עוצמות, עם יכולות. אין בעל חיים בעולם שיכול להגיע למדרגה שהאדם יכול להגיע אליה.
כשאנחנו נעשים דומים לקדוש ברוך הוא, איך על ידי שממליכים אותו עלינו, אנחנו בעצם מתחברים אליו, משתנים לטובה, מתעלים לרמה אחרת לחלוטין. השאלה איך עושים את זה? איך מגיעים למצב שהאדם ממליך על עצמו את הקדוש ברוך הוא, ובאמת עולה לרמה שונה? הוא עצמו הופך להיות דומה לאלוקים, דומה לקדוש ברוך הוא. נגדיר את זה, נעשה איש מלוכה. איך כל אחד מאיתנו יכול להיות איש מלוכה של הקדוש ברוך הוא כשהוא נמצא כאן בעולם הזה? כל אדם שנכנס לארמון המלוכה בתאילנד למשל, הוא יראה שם בארמון המלך בתאילנד, כל פינה זועקת, אתה נמצא בתאילנד. הוא לא יראה שם חפצי אומנות מהודו. זה תאילנד, יש להם את גאוות היחידה שלהם. אתה נכנס לארמון, אתה רואה את ההיסטוריה התאילנדית, אתה רואה שם מוצגים, אתה רואה שם צבעים, כל מה שמייצג את תאילנד נמצא שם. אדם שנכנס לארמון המלוכה ביפן, של הקיסר היפני, הוא יראה שם את מה שמייצג את יפן. הכל זועק שם, אתה נמצא ביפן. בארמון המלוכה בבריטניה, אין להם היסטוריה כמו של היפנים והתאילנדים, אבל מה שיש להם זה מה שהם יראו שם. כשיהודי נכנס לארמון המלוכה של הקדוש ברוך הוא, כל הישות שלו, כל ההנהגה שלו, כל הבית, כל הסדר יום זועק, יש כאן איש מלוכה יהודי של הקדוש ברוך הוא. על השבת כתוב שהשבת היא מלכה, שבת המלכה. מי שישים לב, מתוך 10 הספירות יש לנו את ג' הראשונות, 3 הספירות הראשונות, ויש את 7 התחתונות. הספירה האחרונה מתוך 7 התחתונות, שהיא הספירה השביעית, זוהי ספירת מלכות. כל מה שקשור למלוכה בעם ישראל תמיד נמצא במספר 7. שבת המלכה היא היום השביעי. ראש השנה זה יום של מלוכה שממליכים את הקדוש ברוך הוא בעולם. באיזה חודש נמצא ראש השנה? בחודש השביעי. אמנם אנחנו, כל לוח שמדפיסים אותו על פי לוח שנה עברי, מדפיסים אותו בחודש תשרי, כי זה ראש השנה. אבל זה ראש השנה של בני אדם, לא של החודשים. הסדר של החודשים מתחיל מניסן, פסוק מפורש בתורה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. הלוח העברי מתחיל למעשה מראש חודש ניסן, מצד סדר החודשים. רק אדם הראשון נברא ביום הזה של ראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן אותנו ביום ראש השנה, אז מדפיסים לוחות שנה עם ראש השנה שהוא בעצם תשרה. אבל תשרה הוא החודש השביעי כשסופרים את החודשים. מלוכה, מלכות, זה שייך לשבע. דיברנו כבר בעבר על כך שהשבע מאזן בין החומר לבין הרוח, נותן לאדם את סוד החיים איך לחיות נכון בהיותו כאן בעולם הזה. אפילו מי שנכנס לשכונה שומרת שבת. יש שכונות בארץ שהשכונה הזו מכוניות לא נוסעות בשבת, והילדים משחקים ברחובות, בימי חול הרחובות סוענים עם רכבים ורעש, ובשבת אתה רואה הכל שקט, ילדים משחקים ברחובות, אתה רואה אנשים הולכים נינוחים, בשלווה, עם בגדים יפים, כאילו כולם הולכים לאירוע. בעצם מה זה שבת? הקדוש ברוך אומר ליהודי, אני רוצה שתחגוג אירוע בביתך. 24 שעות, בגדים יפים, אוכל טעים, נרות דולקים, כל הלחץ של התקשורת והטלפונים ונסיעות, כל זה תשים בצד, תחזור מוצאי שבת. אבל 24 שעות תרגע, תיכנס לעולם של מלכות, לעולם של שלווה. ובאמת, אני גר בביתר עילית למשל, מגיעים לפעמים אנשים לא דתיים להתארח שבת. אחד הדברים שגורמים להמון התפעלות זה הרוגע שיש ברחובות. אתה רואה את הילדות משחקות ברחובות, מכוניות בכל יום, אבל שם משחקות בחבל ורצות וילדים. אווירה כל כך משוחררת, כל כך נעימה, אתה מרגיש מלכות, אין פה שעיבוד לעניינים שיש ביום חול. זה סוג אחר, זה שבת המלכה. בית יהודי ששומר שבת, איזו אווירה יש להם בבית. בכלל, התרבות של יהודי שממליך עליו את הקדוש ברוך הוא, זוהי תרבות, כמו שאמרנו, בארמון של מלך תאילנד, שהכל סביב התרבות התאילנדית, פה הכל סביב התרבות היהודית. כלומר, כשהוא מגדיר את עצמו שהוא אדם מלומד, אדם משכיל, במה הוא מלומד? בתרבות היהודית, בתנ"ך, בתלמוד. כששואלים אותו מה התחביבים שלך, מה אתה עושה ביום-יום, מה אתה רגיל לעשות, הכל סביב התרבות היהודית.
התחביב שלו זה להדר במצווה. אם הוא מצליח למצוא אתרוג מהודר, זה מרגש אותו. איזה יופי, יש לי אתרוג מהודר. עם הנרות שאשתו מדליקה בשמן זית ולא בנרות פשוטים, איזה יופי, אנחנו מהדרים במצוות, אבל פי שאפשר להדליק בנרות רגילים. הכל סובב סביב הציר הזה של המלכות היהודית, שהוא מרגיש, אני בעצם מחובר לקו של עם ישראל, לקו של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שהאדם ממליך עליו את הקדוש ברוך הוא. ואני לא מדבר מההיבט הזה של כמו תאילנד או כמו יפן, או מצד המורשת וההיסטוריה, פה זה הרבה יותר גבוה. כי מדובר כאן בתרבות של מי שברא את העולם, שהוא בעצם לא רק שלנו, הוא של כל האנושות, ונתן לנו את ההדרכה, הגויים נתן להם את השבע מצוות, לעם ישראל נתן את התרבות היהודית שלנו, זה דבר שמרומם את האדם, מחבר אותו לקדוש ברוך הוא. הוא יודע שיש מצווה של חסד, לא רק המצוות שבן אדם למקום, כמו שבת ותפילין, כתר מלוכה כל יום, תלית שזה גלימת מלכות, לפני שאתה הולך לעבודה, תזכור שאתה המלך, שים עליך גלימה, שים כתר על הראש, חוץ מההיבטים הרוחניים שיש בתפילין. אבל כל אלה מייצגים ומסמלים את העניין הרוחני, כשאדם מתחבר לקדוש ברוך הוא, יודע, אני שייך למשפחת המלוכה. בנים אתם להשם אלוקיכם, כל כבודה בת מלך פנימה, רואים בהמון מקומות בתנ"ך את המשמעות של המלכות שיש כשהאדם הולך בדרך של הקדוש ברוך הוא, בהנהגה הנכונה. אז אמרנו, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. מה זה תמליכוני עליכם? מי מרוויח מזה שאנחנו ממליכים אותו על עצמנו? אנחנו מרוויחים, אדם שנדבק במלך, הוא עצמו הופך להיות איש מלוכה. הוא עצמו נכנס לרמה הרבה יותר גבוהה, עולה מדרגה, כשהחיים שלו מתנהלים כפי ההנהגה של המלך, זוהי בעצם הנהגת מלוכה יהודית. כעת נעבור לתפילות של ראש השנה עצמם, מה מבקשים ואיך מבקשים. למי שסידור יוכל לראות את הדברים בפנים, נראה דבר מאוד מעניין בסדר התפילה. נפתח את תפילת 18, שבעצם כל עשרת ימי תשובה החל מראש השנה, אנחנו מזכירים במהלך התפילה כמה בקשות. בתפילת העמידה אנחנו מתחילים, בהשם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, זה סוג של קבלת רשות לפני שמתחילים לדבר לפני הקדוש ברוך הוא. מתחילים בדברי שבח, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. לאחר מכן, בעמוד 119, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, פה כתוב באותיות קטנות, בעשרת ימי תשובה מוסיפים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. את הקטע הזה אנחנו מתחילים לומר ביום ראש השנה, ואומרים אותו עד מוצאי יום הכיפורים. רק כשמגיעים לתפילת נעילה, במקום כותבנו בספר החיים, בתפילת נעילה אנחנו אומרים חותמנו בספר החיים. כי זמן נעילה זה זמן החתימה של הדין של כל השנה, אז אומרים חותמנו. אבל כל עשרת הימים זוכרנו. לאחר מכן, יש לנו כאן את ברכת מגן אברהם, נעבור לעמוד הבא, עמוד 120. בסוף הקטע שלמעלה, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, מי חמוך אב הרחמן זוכר יצוריו ברחמים לחיים. גם את המשפט הזה מוסיפים בעשרת ימי תשובה. לאחר מכן יש את כל הבקשות שמבקשים ביום חול, חוכמה, רפואה, כל מה שצריך מבקשים. לקראת הסוף של תפילת 18 נעבור לעמוד 132. כאן זה כבר החלק של ההודעה, כשמודים לקדוש ברוך הוא לפני שנפרדים, לפני שמסיימים את התפילה. ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנסה תמיד שמך מלכנו לעולם ועד, וכל החיים ידוך הסלע, מוסיפים בעשרת ימי תשובה, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. זו התוספת השלישית. והרביעית והאחרונה, נהפוך עוד דף, עמוד 134, בסוף שים שלום למטה, ובספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה וישועה ונחמה וגזרות טובות, נזכר ונכתב לפניך, אנחנו וכל עמך ישראל, לחיים טובים ולשלום. אלה ההוספות של הבקשות מלבד המלך הקדוש והמלך המשפט שהזכרנו קודם. כעת נתבונן שוב. בתחילה אנחנו מבקשים זוכרנו לחיים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לנו חיים. בקשה מאוד מאוד בסיסית. איזה חיים? לא פירטנו. תן חיים. הבקשה הבאה מיד אחרי, מי חמוך אב הרחמן זוכר יצוריו ברחמים לחיים.
פה הוספנו את המילה רחמים. כשאתה נותן לנו חיים, יש אנשים שוכבים בבתי חולים והם חיים. אנחנו רוצים חיים ברחמים. בבקשה הראשונה רק ביקשנו, זוכרנו לחיים. בימים האלה של ראש השנה, 10 ימי תשובה, אנחנו מבקשים, רוצים לחיות השנה הזו. שהשנה הזו תעבור בשלום. יש כאלה שהתחילו את השנה שעברה ולא סיימו אותה. אנחנו רוצים לסיים את השנה. אז הבקשה הראשונה רק חיים. הבקשה השנייה עולים מדרגה. זוכר יצוריו ברחמים לחיים. אנחנו רוצים שהחיים האלה יבואו מתוך רחמים ולא חיים של כאבים וצרות וסבל. אחר כך לקראת סוף העמידה, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. פה אנחנו עלינו עוד מדרגה, עכשיו רוצים חיים טובים. לפני שאנחנו נפרדים, מה אנחנו מבקשים? ובספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, ישועה, נחמה, גזרות טובות, מבקשים כבר המון. את כל הפרטים אנחנו רוצים שהכל יהיה מסודר בצורה הכי טובה. חז"ל אומרים שכשהאדם בא לבקש מהקדוש ברוך הוא, צריך שיבקש בדרך ארץ, לא לבקש מיד הכל. כי מי אמר שמגיע לו בכלל? משל, לבן מלך שהוא יודע שאבא אוהב אותו, אבל הוא רוצה לבקש בקשה מאוד גדולה, שיכול להיות שהוא לא בדרגה שבאמת מגיע לו, אז לבקש כל כך הרבה, אבל הוא יודע שאבא אוהב אותו. הרי לקדוש ברוך הוא כתוב, אבינו מלכנו, אמנם המלך שלנו, אבל גם אבא שלנו. יש מלך כלפי העם, האזרחים, יש אבא כלפי ילדים. אז הוא בא לאבא, אומר לו, אבא, אני יוצא לטיול, אתה תהיה מוכן לספק לי מים בשפע שיהיה לי לאורך כל הדרך? אבא יגיד לו, לא, ודאי, מה זה מים? ודאי, דבר כל כך בסיסי, הכרחי, ודאי. למחרת הוא בא, אבא, חוץ מהמים, אתה תהיה מוכן להוסיף לי גם קצת ממתקים שיהיה לי לדרך? וכך כל פעם בא ומבקש ומוסיף, עד שבסוף יוצא לטיול, עם כל מה שהוא חלם ורצה ותכנן שיהיה לו. כשאדם בא לבקש מהקדוש ברוך הוא, לימדו אותנו חז"ל, גם כאן בתפילת העמידה, ללכת בהדרגה. אבל עיקר הבקשות, מי שישים לב, באות לאחר ברכת מודים. השניים הראשונים הם מאוד מצומצמים, מבקשים חיים וחיים ברחמים. אבל אחרי שאמרנו מודים אנחנו לך, באמצע תפילת העמידה שם, זה כבר לקראת הסוף בברכות האחרונות, בעמוד 130, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקנו ולוקח אותנו לעולם ועד וכו'. מכאן אנחנו מגדילים את היקף הבקשות. וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, פרנסה, חיים טובים. כי אחרי שאומרים תודה, יותר קל לקבל. וזה כלל גדול לחיים. תמיד כשבאים לבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, לזכור תמיד להוסיף תודה על כל מה שנתת לי עד היום, ואני מבקש כעת שתיתן לי גם א' ב' ג'. במדרש יש אריכות דברים, כמה תפילה כזו משנה את הכל. אם אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, תן לנו את זה ואת זה ואת זה ואת זה, זה שונה לחלוטין מאשר אם אנחנו באים ואומרים, ריבונו של עולם, אני מודה לך על כל מה שנתת לי עד היום, אני מבקש שחסדך ימשיך איתי הלאה ותעזור לי גם באלף בית גימל כל מה שאנחנו רוצים. כשמצרפים תודה לבקשה, תודה לעבר ובקשה לעתיד, התפילה מתקבלת בצורה שונה לחלוטין. לכן לאחר מודים אתה יכול להגדיל את טווח הבקשות, אמרת תודה, עכשיו תבקש פרנסה, בריאות, כל מה שאתה רוצה. נקודה חשובה נוספת שצריך לתת עליה את הדעת, אבל פה ניכנס קצת לרובד היותר עמוק של ראש השנה. הזכרנו קודם שבראש השנה יש שני דברים. דבר אחד, הקדוש ברוך הוא דן את האדם, קובע את גורלו לשנה הבאה. אז זה מאוד חשוב. לכן אנחנו מתחילים באלול כבר את הסליחות, כי התשופר מתכוננים לעורר את הלבבות, שנגיע מוכנים. כמה שנגיע יותר טהורים לראש השנה, כך השנה הבאה תהיה יותר עם שפע גדול לאדם באופן פרטי, לעם ישראל בכללותו. אז אנחנו עושים הרבה השתדלות לפני ראש השנה להתעורר. כשמגיע יום ראש השנה, והקדוש ברוך הוא דן כל אדם, לכאורה הציפייה הייתה שכל התפילה תהיה מלאה בבקשות. הרי זה יום שהוא דן אותנו. אז אנו צריכים לבקש המון. תעזור לנו בזה, ויש בקושי. מה שקראנו עכשיו, אלה הבקשות היחידות שיש בראש השנה. שאר כל התפילה, מלוך על כל העולם כולו בכבודה, חינשא על כל הארץ בעיקרה, המלך הקדוש, רק ממליכים את הקדוש ברוך הוא. למה לא מבקשים הרבה בקשות? זה יום של דין, היינו צריכים לבקש המון בקשות. ועוד הזוהר הקדוש תוקף את מי שמגזים בבקשות ביום ראש השנה. הזוהר מדבר מאוד בחריפות על אדם שעומד ואומר, תן לי ותן לי ותן לי, וזה כל הראש השנה שלו. אבל למה? זה יום של דין, לא צריכים לבקש היום.
ואם זה לא בסדר, אז איך מבקשים בכל זאת את הבקשות האלה שראינו עכשיו? אבל ההסבר הוא כך. ביום שמכתירים מלך, נניח שמתאסף כל העם, מכתירים מלך, תוקעים בחצוצרות, זו הסיבה גם שתוקעים בשופר בראש השנה. מצווה מהתורה לתקוע בשופר, שזה סוג של הכרזה שמכריזים על המלך. כשיש הכתרה של מלך, לא מנגנים בגיטרה. יש חצוצרות, זה סוג שמרטיט את הלב, אז אצלנו זה שופרות שתוקעים בשופר. כמו שהרמב״ם כותב, שאף על פי שתקיעת שופר בראש השנה זו מצווה מהתורה, יש בזה גם רמז לעורר את הלבבות. התקיעת שופר, מי שפותח את הלב, התקיעת שופר עושה לו איזה סוג של רטט בלב. זה התכונה של השופר, מי שנועל את הלב, יש אנשים, הלב נעול, שומע תקיעת שופר, לא עושה לו כלום. צריך לפתוח את הלב. פעם אמרתי שאולי בדרך רמז, אולי גם בשביל זה, יש כמה סוגים של תקיעות. הרי יש תקיעה, שברים, תרועה. תקיעה זה טו ארוך. שברים מחלקים את הארוך לשלושה. טו, טו, טו. ויש תרועה, טו, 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 טו. נכון? אז זה אמרתי כנראה שזה תלוי איזה לב יש לאדם. יש אחד שהתקיעה הראשונה נכנסת לו ללב. יש אחד צריך שברים, משהו קצת שייכנס. יש אחד צריך קונגו, את הטו-טו-טו הזה, שיעשה לו בלב, עד שהלב שלו ייפתח. כנראה שיש גם את זה. טוב, אבל זה רק בדרך רמז. הרמב״ם אומר שהעיקר של תקיעת שופר זה מצווה מהתורה. אבל יש בזה גם עניין לעורר את הלבבות שאדם מתבונן, אבל ביום שמכתירים את המלך, נתאר לעצמנו שבאולם הזה מביאים את מלך תאילנד ומכתירים אותו כעת ביום ההכתרה שלו. וכולם נניח אזרחים תאילנדים. פתאום קם אחד, פונה למלך ואומר לאדוני המלך, יש לי הזדמנות לבקש ממך הנחה בארנונה, אתה יכול לסדר לי? מיד יבוא השומרים, יזרקו אותו החוצה. עכשיו מכתירים את המלך, אתה הולך לבקש על ארנונה? זה לא מתחבר, לא מתאים. כך אומר הזוהר הקדוש, ביום ראש השנה לבוא ולבקש, תן לי, תן לי, זה לא מתאים. נכון, זה יום של דין, הוא ברא את המין האנושי, הוא דן אותו. אבל לבוא ולבקש עכשיו, מכתירים את המלך, זה לא זמן של בקשות פרטיות. אם כך, אז איך אנחנו מבקשים בכל זאת? זוכרנו לחיים, מבקשים פרנסה, איך בכל זאת יש את הבקשות האלה? אבל נתאר לעצמנו, ניקח את המשל של המלך שמכתירים אותו, מלך תאילנד, נניח שקם אדם ופונה למלך ואומר לו כך, אדוני המלך, אני גר באחד הכפרים בתאילנד שם בסוף ליד הגבול. סמוך לכפר שלי יש המון כפרים שלא מכירים את גדולתך ואת מלכותך. אם תיתן לי 100,000 דולר, שיהיה לי פרנסה לאשתי, לילדים ויהיה לי יישוב הדעת, אני רוצה ללכת לשם, ללמד אותם את גדולתך, את מעלתך, שידעו מי אתה. כשאדם מדבר בצורה כזו, יזרקו אותו גם? זה כבר משנה את הכל. הוא אמנם מבקש פרנסה לעצמו, אבל הוא מסביר למה אני רוצה את זה, לכבודך אדוני המלך. זה משנה את כל התמונה. אם אני מבקש בשבילי, אז זה לא מתאים, יום של הכתרה, לא מבקשים בקשות פרטיות. אבל אם אני מבקש, תן לי כוח, תן לי בריאות, תן לי פרנסה, לכבודך, זה כבר משנה את הכל. ובאמת מי שישים לב לנוסח של התפילה, זוכרנו לחיים. מבקשים ממנו, היום זה יום של דין, זוכרנו לחיים. מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים, ואז בא המשפט המכריע. למענך אלוהים חיים. מה התוספת הזאת למענך לאלוהים חיים? לומר ריבונו של עולם, אני רוצה חיים לא בשבילי, למענך. כי אם אני חי בעולם עוד שנה, אז יהיה לי עוד שבתות לשמור, יהיה לי עוד ימים לברך, יהיה לי עוד הזדמנויות לעשות חסד, לעשות מצוות, לתת צדקה, לסייע לאנשים. אז תן לי חיים למענך אלוהים חיים, זה משנה את כל התמונה. ואז אפשר גם לעלות ממדרגה למדרגה, תזכור אותנו ברחמים, תן לנו פרנסה, אבל מה המטרה שלנו בכל? כבר גילינו דעתנו מראש שזה למענך אלוהים חיים. לכן בראש השנה אפשר לבקש הכל, אבל תמיד גם להוסיף, כמו שאמרנו, להוסיף תודה לעבר, אבל לדעת גם איך מבקשים, להוסיף תמיד, תן לי את הכוח כי אני רוצה להתעלות בעבודתך, אני רוצה להתחזק, אני רוצה להתקדם, יש לי קשיים בחיים, תעזור לי, אני רוצה לעשות את רצונך. כשמנתבים את הכל לרוחניות זה עולה מדרגה. והדבר האחרון, כשמדברים על בקשות בראש השנה, זה גם לדעת מה לבקש. לא רק לבקש את העניינים של החומר, כמו פרנסה, בריאות וכדומה, אלא גם לבקש על העניינים הרוחניים. תעזור לנו להתחזק, תעזור לנו להתקרב, יש לנו ילדים בבית, תכניס בהם אהבת תורה ויראת שמיים,
ראש השנה זה זמן יום גדול שאפשר לשנות את כל השנה. וכשאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא אפילו על אחרים שיתחזקו בתורה ומצוות, בגלל שכל נשמות ישראל כרוכות וקשורות זו בזו, אפשר להתפלל על אחרים, וזה כאילו שהוא מתפלל על עצמו, שהוא רוצה להתקרב ולהתחזק. אבל יש אנשים בזבזים את ראש השנה רק על בקשות של ענייני חול. זה חבל. אמרו פעם מעשה שהיה, מלך אחד טייל עם כל הפמליה שלו, ועברו על גשר, נהר שוצף וקוצף, והמלך עובר שם עם אשתו וביתו הקטנה, והשרים והטבחים, כל הפמליה. לפתע שמעו כולם חוותה. הסתכלו, הזדעזעו. רואים שהבת הקטנה של המלך, ילדה בת 5, טיפסה כדי להציץ למטה, נפלה. רואים אותה נאבקת עם עגלים. מיד המלך התחיל לצעוק, מי שיציל את ביתי, אני אתן לו הכל. ידע, זה סכנת חיים. כולם מסתכלים אחד על השני, לסכן את החיים, לא לסכן את החיים. שומעים עוד חוותה, רואים את הטבח למטה בין עגלים. הטבח הזה נאבק עם עגלים, הגיע לבת המלך, ממש בחירוף נפש, כולם מלמעלה מסתכלים. חילץ אותה והביא אותה, כולם מחאו לו כפיים, עשה לו המלך מסיבה גדולה. נס ההצלה וההודעה של ביתו, כמובן שמי יושב לימינו? הטבח, עם בגדי מלכות, יובא שם לימינו, משהו עכשיו זה, עכשיו הוא אמור לבקש, מה שהוא רוצה הוא יקבל. כל המוזמנים התחילו להתלחש, מעניין מה הוא יבקש. אחד אמר, לדעתי הוא יבקש מיליון דולר. שני אומר, אני חושב שהוא יבקש להיות משנה למלך, יותר חשוב. זה אומר, אני מכיר אותו, הוא ירצה להיות שר התעשייה, הוא ירצה ארמון. הגיעה השעה שהמלך עומד ואומר לכולם, אני רוצה להודות לידידי היקר שיושב כאן לימיני, שחרף את נפשו וסיכן את חייו כדי להציל את ביתי, ואנחנו כעת פונים אליו ושואלים מה הוא מבקש, מה שאתה מבקש תקבל. הטבח עמד ובקול רועד אמר, אדוני המלך, אני רוצה שתקים ועדת חקירה ממלכתית, כי יש שאלה שמעסיקה אותי כבר כמה שבועות מאז שהיינו על הגשר, מי זה החצוף הזה שדחף אותי והפיל אותי לתוך המים? זה. הם הסתכלו עליו בתדהמה, שוטה שבעולם. בסדר, אז דחפו אותך. אבל יש לך הזדמנות עכשיו, תבקש מה שאתה רוצה. לא, הוא סקרן לדעת מי. צריך לדעת לנצל הזדמנויות. ראש השנה, אדם נמצא בראש השנה. יש הזדמנות לבקש מהמלך על דברים גדולים. האדם נתפס לקטנות, תן לי את זה, תן לי את זה. חשוב לנצל את היום הזה לבקש בקשות גדולות של עלייה, של התרוממות, של קרבת השם. נסיים בברכה לכל הציבור ולכל בית ישראל, גם לצופים בבית, בכל מקום שהם, שיהיה לכולם שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, עם בריאות, פרנסה ושפע, ברוחניות, בגשמיות, אמן ואמן.